בעזרת השם נראה כמה נקודות מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת בשלח. בתחילת הפרשה כתוב שבשעה שעם ישראל יצא ממצרים ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. מה הכוונה? מה הפשט של הדבר? ממצרים לארץ ישראל יש דרך מאוד קצרה. הולכים לאורך רצועת החוף, עוברים את רצועת עזה, בשלושה ימים עם ישראל היה יכול להיות בארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא לא הולך אותם בדרך הזאת. למה? מה שכתוב בפשט התורה, אמר, כי אמר אלוקים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרים, והסבה אלוקים את העם דרך המדבר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר, אם הם יראו מלחמה, הם ייבהלו, הם יחזרו למצרים. באמת, התירוץ הזה, הפירוש הזה הוא מאוד קשה. מדוע? כי הרי הם חזרו דרך ים סוף. כשהם היו על ים סוף, מה קרה? מיד שהם יצאו ממצרים, שישה ימים אחרי יציאת מצרים, מה קרה? המצרים רצפו אחריהם. היו שם בהתמודדות מאוד, מאוד קשה, זה כל הפרשה של קריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים, ניצלו. כן. אחרי שחצו את ים סוף, מה היה? מי בא ללחם איתם? בסוף הפרשה הזאת, ויבוא עמלק וילחם בישראל. שני העמים הכי חזקים זה המצרים והעמלק. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא אלך אותם בדרך צרה, בגלל שהם ייבהלו ממלחמה עם הפלישתים. כמו שהם היו יכולים להיבהל ממלחמה עם הפלישתים, כך גם היו יכולים ללחם. ככה הם התמודדו עם אומות לכאורה יותר חזקות מהפלישתים, גם מצרים וגם עמלק. אז מה כתוב פה? למה הוא לא הולך אותם בדרך צרה? פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. נו, ומה היה בים סוף ומה היה במלחמת עמלק? לכן, בגלל השאלה הזאת, יש הרבה מאוד מדרשים ודרשות מה באמת הסיבה העמוקה שהקדוש ברוך הוא לא הוליך את עם ישראל בדרך הקצרה. כי אנחנו רואים שלפי הפשט זה מאוד קשה. מאוד קשה הפשט הזה. בספר פרי הארץ, שהזכרנו את זה הרבה פעמים, זה אחד הספרים היסודיים בחסידות, אומר שם יסוד מאוד גדול בדבר הזה. וקצת מהלך מפתיע, והמקור שלו זה מדרש. מדרש חזל של פרי הארץ. אומר פרי הארץ, למה הקדוש ברוך הוא לא סובב אותם? הוא אומר, הוא באמת, כמו שעשה להם ניסים בים סוף, וכמו שעשה להם ניסים במלחמת עמלק, יכל לעשות להם גם ניסים, ואפילו פחות, עם הפלישתים והכנענים, והיו כובשים את הארץ. והיו מהר מאוד מגיעים לארץ וכובשים את הארץ. וכשהיו כובשים את הארץ, מה היה קורה? מה היה קורה? היו מקבלים את התורה, והיו, כל שבט ושבט היה מתיישב בנחלתו, והיה מתקיים איש תחת תאנתו ותחת גפנו. ואז אומר פרי הארץ, והקדוש ברוך הוא אומר, אני מתגעגע למשהו. ואם יהיה מצב של איש שר הגפנו ותחת תנתו, אז למה שאני מתגעגע לא יתקיים. אומר פרי הארץ, מה מתגעגע הקדוש ברוך הוא? לצעקות של עם ישראל שצעקו אליו בשעה שהם היו במצרים. ששם היו בשיעבוד ובמצוקה, וצעקו לקדוש ברוך הוא צעקות, אז אומר הקדוש ברוך הוא, קשה לי עוד להיפרד מהצעקות האלה. ויסב אותם דרך המדבר, את כל הטלטולים וכל המסעות במדבר, וכמה הרפתקאות ודברים שקרה להם במדבר, כדי, ככה אומר פרי הארץ, כדי שעם ישראל יתפלל לקדוש ברוך הוא כמו שהוא יתפלל במצרים. זה הסיבה האמיתית שהוא לא הכניס אותם מיד למצרים. זה צריך קצת, צריך להבין. חז"ל אומרים, הפרי הארץ מביא, זה מדרש, שהקדוש ברוך הוא אומר על זה, על הנקודה שהוא אוהב את התפילות האלה, פסוק משיר השירים, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הרי נתמרך בשמי נתקולך. אני מתגעגע, אני כוסף, אני אוהב את התפילות האלה שבאות מסתר המדרגה. שאתם בהסתרה ואתם צועקים אליי, אני אוהב את הצעקות האלה. זה ככה כותב פרי הארץ. פה קצת צריך להתבונן. מה זה האהבה של הקדוש ברוך הוא? באמת, אנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא, אבל אם כתוב בתורה, אהבתי אתכם מכל העמים, אז באמת זה ככה, כפשוטו, הקדוש ברוך הוא אוהב.
אבל ודאי שאנחנו מבינים שהאהבה של הקדוש ברוך הוא קצת יותר מאשר המשמעות הפשוטה של אהבה אנושית. יש בזה דבר יותר עמוק. מה זה האהבה הזאת שהקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם מכל העמים, ירדתי בך גבי הסלע, בסתר המדרגה, אני רוצה לשמוע את הקולות האלה. מה המשמעות של הדבר? בהליקותי הלכות כתוב יסוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. להתבונן ביסוד הזה, קצת נתבונן בעצם מה התפקיד שלנו בעולם. מה אנחנו בעצם, לאן שלח אותנו הקדוש ברוך הוא ובשביל מה? באופן כללי. ודאי, יש תורה, מצוות, אבל באופן כללי. העולם הזה זה נקרא עולם הפירוד. יש מסכים. בעולם הזה אנחנו מרגישים מאוד את העולם הזה, ומאוד בקושי מרגישים את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. והקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הפירוד. לכן העולם נקרא העלמה. הוא נעלם. זה המסך, יש מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה העבודה שלנו, בכללות, מה העבודה שלנו בעולם הזה? להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הפירוד. מתוך החושך, מתוך ההסתרה, מתוך המציאות שבה אנחנו נמצאים, להתחבר. איך עיקר החיבור? עיקר החיבור זה בלב, בפה ובמוח. במחשבה, בהרגשת הלב. ואיך זוכים לזה? זה על ידי שמתפללים, צועקים לקדוש ברוך הוא. זה באופן כללי העניין שלנו בעולם הזה. יש מדרגות שונות של התחברות איתו. יש מדרגות שונות. למשל, שאדם עכשיו זוכה לגדלות המוחין, נפתח לו באמונה, בתפילה, בתורה. יש ימים של גדלות מוחין, זה נקרא ימים טובים. בימי טובה יהיה בטוב, אומר שלמה המלך. יש ימים טובים. כשאנחנו, בימים האלה, אנחנו לומדים תורה, אנחנו צועקים לשם, מתבודדים, ודאי שאנחנו פועלים חיבור גדול עם הקדוש ברוך הוא. ודאי מאיר לנו אור של אמונה. אם אנחנו זוכים לעשות את זה, ודאי מאיר לנו אור של אמונה. אבל, אומר רבי נתן, אבל כשאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בימי החושך, בימי ההסתרה, וככל שההסתרה יותר גדולה, כך גם הניסיון יותר גדול, כשאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בימים האלה, כמה הוא זוכה לחיבור? האם יותר מהימים הטובים או פחות מהימים הטובים? אומר רבי נתן, הרבה הרבה יותר מאשר הימים הטובים. זאת אומרת, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, יונתי בך גבי הסלע בסתר המדרגה, השמינית קולך, הכוונה, שהאהבה של הקדוש ברוך הוא לתפילות, להתעוררות שיש לנו בזמן היה חושך, זה האהבה של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו בעצם זוכים להתחבר איתו הרבה הרבה יותר מה שאנחנו זוכים להתחבר בימי טוב. וזה, יש שתי מדרגות באופן כללי. כתוב בגמרא, יש התחברות, קבלת התורה, תשובה, מיראה, ויש התחברות וקבלת התורה ותשובה מאהבה. זה שתי מדרגות. ודאי שאהבה זה השלמות. חז"ל אומרים, מי שזוכה לחזור בתשובה מאהבה, אפילו הזדונות מתהפכים להיות זכויות. ודאי שהזכות הכי גדולה, העבודה הכי גדולה זה שזוכים למדרגת אהבה. מתי זוכים בעצם לחזור בתשובה ולהתפלל מתוך מדרגת אהבה? באיזה מציאות? נתבונן באיזה שאלה, בשאלה שקושייה, לכאורה קושייה גדולה על מה שהגמרא אומרת במסכת מגילה. הגמרא אומרת שבזמן מרדכי ואסתר קיימו וקיבלו עליהם, והגמרא דורשת מה קיימו וקיבלו? קיבלו על עצמם מה שכבר קיימו, מה שכבר קיבלו. קיבלו במתן תורה, קיבלו על עצמם את התורה, חזרו לקיים את זה בשושן. לא רק זה, בזמן המאורעות עם אחשוורוש והמן, אומרים חז"ל, את במעמד הר סיני עם ישראל קיבל את התורה באיזה מדרגה? של יראה. בשושן קיבלו את זה במדרגה של אהבה. על זה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת קיימו וקיבלו. קיימו על עצמם, קיבלו את מה שהם, סליחה, קיימו את מה שהם קיבלו. שקיבלו בהר סיני, קיימו את זה בשושן, עכשיו קיבלנו את התורה פעם נוספת, והפעם זה באהבה, ובהר סיני זה היה בעירה. לכאורה, ככה הגמרא אומרת במסכת מגילה, לכאורה הדבר הזה מאוד לא מובן. מאוד לא מובן, מדוע? הרי מה היה במתן תורה? איזה, היה גילוי אלוקות, שמרוב הגילוי של האלוקות, עם ישראל, הנשמות עזבו את הגוף מרוב דבקות והשתוקקות לקדוש ברוך הוא. לכן כולם מתו. מתו מרוב כיסופים והשתוקקות. כתוב שהנשמות לא הסכימו להישאר בגוף. כשראו את האור האלוקי, באנוכי השם אלוקיך, לא הסכימו להישאר בגוף. ברחו מהגוף. אז היה קבלת התורה משיא האהבה. זה היה ההתגלות הכי גדולה של אי פעם שהיה לקדוש ברוך הוא בבריאה.
מצד שני, בשושן, מה היה? מה כתוב? שהאמן שלח את האגרות להשמיד, להרוג ולבית כל יהודי, כתוב, והעיר שושן נבוכה. היה פחד אימים. זה היה פחד אימים. לרורה, במתן תורה היה אהבה עצומה. בשושן היה הסתרה ויראה עצומה. מה אומרים חז"ל? בהר סיני קיבלו מיראה, בשושן קיבלו מאהבה. בדיוק הפוך. לכאורה זה בדיוק הפוך ממה שכתוב בגמרא. אלא הנקודה פה, עומק הדבר, במתן תורה בהר סיני, היה גילוי של אור גדול מאוד מצד ההתערות הדלילה. הקדוש ברוך הוא גילה אור מאוד גדול. החז"ל מגלים לנו יסוד מאוד גדול. כמה יכלו לקבל את התורה ולחזור בתשובה? רק במדרגת העירה. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא סייע בגילוי האור הגדול. לעומת זאת, מה היה בשושן? בשושן היה הסתרת פנים הכי גדולה שיכולה להיות. עצם העובדה שהם התעוררו בתשובה, בתפילה, בזמן ההסתרה, זה מה שהגמרא אומרת, אז קיבלו את התורה מאהבה. מכאן נלמד יסוד מאוד גדול, שכאשר מדי פעם בפעם, ועכשיו בפרט בדור שלנו, כמה מיני הסתרות וניסיונות וקשיים אנחנו מתמודדים ורואים. זה כנראה שלמעלה, כמונה באי שם ליד כיסא הכבוד, כנראה שיש איזה כפתור של ווליום. כל יום מגביר טיפה את החושך, את הבלבול, מה שקורה. אנשים שלא הולכים בדרך האמונה, ממש לא יודעים כבר איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. היסטרים, מסתובבים ברחובות היסטרים. דרך אגב, בנקודה הזאת, כל שנה יש, בחודש הזה תמיד, טבת, שבט, זה שיא השפעות. שנים, עשרות שנים אני זוכר את זה. השנה זה הכניסו את כל המדינה לפאניקה ולהיסטריה, לא יודעים. עכשיו, אנחנו לא מסתכלים על מי שעושה את זה, זה לא משנה. אחרי הכל, זה לא חשוב מי עושה את זה, למה עושה את זה ואיך הוא עושה את זה. מה שלא יהיה, הוא עושה את זה. ואין עוד מלבדו. יש בורא לעולם, והוא מנהיג את העולם בדרכים שלו. אבל צריכים להתבונן, מה הוא עושה? לא מה מישהו פה בעולם הזה, איזה, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל זה לא משנה, לב מלאכים ורוזנים ביד השם. אז הקדוש ברוך הוא מנהיג. מה הוא רוצה? הוא מגביר את הפירוד, הוא מגביר את מסכי הפירוד, כדי שאנחנו נגביר את מסכי החיבור, את צעקות החיבור. וזה מה שפרי הארץ אומר, שהקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות האלה, שבאות מתוך צעקת הלב, מתוך הפנימיות, להתחבר. וצריך לדעת, שבעיניים שלנו הרבה פעמים, זה יכול להיראות כדבר מבוטל. הכוונה, בסדר, ברוך השם שצעקתי לשם. טוב, מה זאת אומרת? למה זה ברוך השם? כי לא התאבדתי. זה כבר איזה מדרגה טובה בדור שלו. לא התאבדתי, אז לפחות צעקתי לשם. אבל באמת זה לא כך. אלא צריך לדעת שכל התחזקות, כל התעוררות עכשיו, בגלל ההסתרה העצומה, מי יודע עד איכן הדברים וכמה היא פועלת בשמיים. הדבר הזה. הנקודה הזאת. פה מתעוררת שאלה. את השאלה הזאת, למעשה, שאל אותי, לא בשביל לקבל ממני תשובה, בשביל להסביר לי, אבל הוא שאל אותי, זה לפני 30 שנה, אדמור מפוריסוב, הוא שאל אותי את השאלה הזאת. הוא אמר, הוא לימד אותנו את התורה הזאת של פרי הארץ, למדתי את זה ממנו, את הנקודה הזאת, ואז הוא אמר, בסדר, זה כזאת שמחורף את הצעקות, אבל עברו 40 שנה במדבר. אחרי 40 שנה לא נכנסו לארץ ישראל, ולא התקיים איש תחת עינתו ותחת גפנו. אז מה, לכאורה, מה הקדוש ברוך הוא הרוויח? 40 שנה הוא הרוויח. כל הסיבוב הזה בשביל התענוג של 40 שנה. ואז הוא אמר יסוד נפלא מאוד. הוא אמר שלכל אדם יש מעברים והסתרות פנים שהוא צריך לעבור, לפי כל אחד, לפי שורש נשמתו. ויש שלב שהאדם כבר קונה את זה בקניין שלם בתוך הנפש, וגם אם תשים אותו. איש תחת הגפנו ואיש תחת הנתו, והכל יהיה בסדר, כל רגע ורגע הוא כבר קנה בתוכו כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. ואז יש מצב שהעולם הזה כבר לא יסתיר את ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, גם כשהכל הולך טוב. גם כשהכל הולך טוב, הוא יזכור כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא, הוא יצעק מתוך המקום הזה. אז 40 שנה, זה לא בשביל 40 שנה, זה בשביל הנצח נצחים. זאת אומרת, מה שאדם עובר פה בעולם הזה, הוא קונה... הנעשה על ידי זה חיבור חדש לגמרי עם הקדוש ברוך הוא, שאדם לא יכול להשיג אותו, אלא אם כן יעבור את המעברים האלה. בבחינת ידעתי בסתר המדרגה, השמיעי נתקולך. אז הנקודה הזאת, אנחנו צריכים לזכור,
באמת כל העולם זה הסתרה, וזה כל פעם מתגבר, זה גלים, פעם בא בכיוון כזה, פעם בכיוון כזה, באין סוף דרכים זה בא עלינו. אבל ברגע שאנחנו מתחזקים בתוך ההסתרה הזאת, אנחנו עושים קניין נצחי עם הקדוש ברוך הוא בבחינה הזאת. עכשיו נראה עוד נקודה אחת בפרשה. כתוב שהפרשה מספרת על המסעות של עם ישראל מהרגע שיצאו ממצרים עד שהגיעו לים סוף וחציית ים סוף. כתוב שהם הגיעו למקום שנקרא פי החירות. פי החירות זה היה למעשה החנייה של עם ישראל לפני שהם חצו את הים. שם היה כל המעשה שפרעה רדף אחריהם כל הלילה, כל הפחד של עם ישראל שהיה שם, הכל זה היה במקום של פי החירות. זה היה בעצם החנייה לפני הכניסה לים. וכתוב בפסוק, בפרשה שלנו כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, נכחו, תחנו על הים. זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, צווה עליהם שיחנו לפני פי החירות. אם נשים לב, יש פה מילה, בפסוק הזה, יש פה מילה שהיא לא מובנת. לכאורה, זה בכלל מילה מיותרת ולא מובנת, המשמעות שלה. דבר על בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות. מה זה המילה וישובו? אם הקדוש ברוך הוא מצווה על חנייה, אז הוא אומר, יחנו לפני פי החירות. ויחנו לפני הפירות. למה כתוב פה וישובו ויחנו לפני פי החירות? אם כתוב את המילה וישובו, מה זה אומר? זה אומר שהם עברו את המקום הזה, עברו אותו, ואחרי שעברו אותו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, רגע, פספסתם תחנה, תשובו ותחנו לפני פי החירות. תחזרו בחזרה. לכאורה, מדוע? מה הסיבה שהם היו צריכים לעבור לפני פי החירות ולחזור? כי הרי באמת, הקדוש ברוך הוא נתן להם לעבור את פי החירות. והם עברו את פי החירות. אחרי שהם עברו, אמר להם תחזרו. כמו שהוא אמר להם, אחרי, היה יכול לעצור אותם בפי החירות. תגיד להם, פה זה החניה, תחנו. כל מקום יש סיבה רוחנית גבוהה למה הם חנו, כל 42 מסעות. למה הם היו צריכים לעבור את זה? אז באמת רש"י עומד על הנקודה הזאת. רש"י אומר שהמיד אחרי זה כתוב, ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, אגר אל עם המדבר. הרי היו מרגלים, שהלכו עם עם ישראל, הלכו משקיפים מטעם פרעה לראות על התנועה שלהם. ואז הם באים בכל רגע, הם מעדכנים אותו. ואז הם אומרים לו, הם הגיעו לפני פי החירות, הם עברו את פירות והם חזרו, ועל זה פרעה אמר, בזה התבלבל פרעה, זה היה הבלבול של פרעה, הוא אמר, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, הם לא יודעים איך לצאת, הם לא יודעים איך להתקדם, לכן הוא רדף אחריהם. זה מדרש חז"ל, זה פירוש על פי הפשט, מדוע כתוב וישוב ויחנו. אבל כתוב, בכמה ספרים, בכתבי רבנו ארי, תלמידיו, כתוב פה יסוד מאוד עמוק מאוד בנקודה הזאת, מה היה שם לפני פי החירות, מה קרה? קודם כל, דבר ראשון, מה זה פי החירות? מה זה המקום הזה? כתוב בירושלמי, זה גמרא, תלמוד ירושלמי, כתוב שפי החירות זה היו שתי סלעים מאוד מאוד גדולים שהיו שם במקום הזה מבריאת העולם. והסלעים האלה הם מרובעים ענקים. לא כתוב את הגובה שלהם, אבל זה גובה של כמה עשרות מטרים. וכך הם היו מבריאת העולם, שתי הסלעים האלה. ושתי הסלעים האלה היו ככה, אחד מול השני, והיה מעבר ביניהם. זה המעבר של פי החירות, נקרא פי החירות. אבל כתוב בירושלמי שהסלעים היו מביטים זה על זה. וסלע אחד זה היה דמות של זכר, הסלע השני זה היה דמות של נקבה, ומסתכלים זה על זה. והסלעים האלה, עם הדמויות האלה, זה מבריאת העולם שם, בדור הזה. הכל הכוח של פרעה היה קשור למקום הזה. מדוע? הרבנו הארי מסביר שכל מקום בעולם, כל מקום בכדור הארץ, יש פה כוחות והשפעות רוחניות שמיוחדות לאותו מקום. זה יכול להשתנות באיזשהו בחינה עם הזמן, אבל יש מקומות שמסוגלים. הדבר הכי ידוע לנו והכי בולט זה כמובן ירושלים, בית המקדש וקודש הקודשים. אנחנו יודעים, כי אם מציאות את תורה, דבר השם ירושלים,
כל ההשפעות הרוחניות של העולם הן יורדות דרך ירושלים. זה כתוב בזוהר הקדוש, גם בזמן הגלות וגם בזמן הגאולה. ההשפעות יורדות. השאלה איך הן יורדות, כלומר, מה נעשה איתן, זה כבר תלוי בעם ישראל, זה תלוי בנו. אבל הזוהר מפרט מאוד איך בדיוק ההשפעות יורדות, זה יש פתח מעל ירושלים, זה יורד, זה מתפשט כמו באוהל, פשט לצדדים, הזוהר מעריך בזה. לכן כל מקום בכדור הארץ בעולם יש לו שורשים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. לטוב ולמוטב, לשני הצדדים. כמו שיש מקור ושורש לקדושה, כך יש מקום ושורש גם לצד השני, לקליפה. בסוף עץ חיים, רבנו חיים ויטל כותב שלוש מקומות באזורים שלנו. הוא לא כותב על אמריקה, אבל הוא כותב באירופה, מקום אחד בספרד, מקום אחד במצרים ומקום אחד בסוריה. הוא אומר שם השורש כל הקליפות של העולם, המערכו כותב. המקום הזה, המקום הזה, פי החירות, שינו גם לו את השם. הוא היה נקרא בשם אחר. עכשיו הוא השתנה השם שלו. אתם יודעים איך קראו לו קודם? קודם הוא היה נקרא פתאום. פי סתום. עכשיו הוא נקרא פי החירות. פתאום ורמסס, כאילו זה... כן, כן, כן. למה? ברוך אתה, אדוני מלך העולם שהכל יהיה בדברו. זה קשור גם לפתאום אקטורית. יכול להיות, אבל זה לא זה, לא בצורה הזאת, לא בפשט, כי פתאום הכתובת זה עם ת' וזה עם ת'. על כל פנים, מה זה המקום? אומר רבנו האר"י הקדוש שהמקום הזה, פי החירות, זה היה השורש של כל התאווה הידועה בעולם. ועל המצרים, כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים, היה להם חוכמה מאוד מאוד גדולה לנצל את ההשפעות הרוחניות שיורדות לעולם לצד התאומה. נחדד קצת את הנקודה הזאת, מה זה הניצול הזה? מה הכוונה? מה המשמעות של זה? יש עריכות גדולה מאוד, בספרים הקדושים יש עריכות גדולה מאוד בדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם בשתי מדרגות כלליות. אחת קבועה ואחת משתנית. וההנהגה הקבועה, זאת אומרת, כדי שהעולם יחיה, חייב לרדת באופן קבוע השפעות לעולם. ויש סדר, יש סדר איך ההשפעות האלה יורדות והקביעות שלהם. אחד הדברים הפשוטים, אנחנו לא תמיד מתבוננים בזה, אחד הדברים הפשוטים של הקביעות של הקדוש ברוך הוא, שהעולם הזה לא יכול להתקיים בלי השמש. וכל יום היא זורחת. אנחנו לא צריכים לעשות איזושהי פעולה רוחנית או משהו כדי שהשמש תזרח. למה? מדוע? כי החוק הטבע, הקדוש ברוך הוא חקק בהם חוק. החוק הוא זמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. החזוניש כותב על החוקים הקבועים, הוא קורא לזה הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, כמו שיש גם ידיעות המדע, זה גם כן חלק מהחוקים הקבועים, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בדעת, יודעים לנצל את זה, ורואים, משכללים את העולם. לא יודע, משכללים, לפחות בחיצוניות, מבחינה מסוימת כן, מצד שני גם רוסים, אבל העולם יותר נוח, יש יותר נוחות. הנוחות הזאת היא בעצם מהדעת שהקדוש ברוך הוא נתן בנו, בבני אדם, לנצל את הכוחות הקבועים שיש בבריאה. כגון שיש מושג של חשמל, יודעים, נתן לנו דעת איך לנצל את החשמל, אז יש לנו חשמל, ברוך השם. אנחנו לא חיים בחושך בלילה, אנחנו חיים עם כל הטכנולוגיה. יש בחינה יותר גבוהה, שזה כוחות ההשפעות שיודעות דרך הכוכבים, שיודעת את זה. ופרעו והמצרים היו חכמים מאוד גדולים בנקודה הזאת, וידעו לנצל את הכוחות האלה לעניינם, להגביר את התאומה בעולם. מכיוון שהם באים מצד התאומה, הם ידעו איך לנצל את זה, להגביר את כוח התאומה בעולם. בידיעת הכוחות הקבועים, זה המושג הטבע. מושג הטבע זה שיש חוקים והשפעות קבועות ולא משתנות בעקבות מעשי בני אדם. זאת אומרת, האדם לא צריך לעשות עבודה רוחנית כדי לפעול את הפעולות האלה. מהנדס שהמציא איזה מכשיר מאוד משוכלל, לא צריך לעבוד על מידת הכעס או לא צריך לשמור את העיניים כדי להמציא את זה. זה דעת טבעית שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו בדבר הזה.
אחד הבחינות הכי חזקות שהיה למצרים, זה היה העניין של פי החירות. הם ידעו בחוכמת העבודה זרה, הקליפה שהייתה להם, הם ידעו שבמקום הזה יש השפעה גדולה מאוד מאוד של התאווה הידועה. וידעו איזה פעולות לעשות כדי להניג את זה בעולם. והעבודה זרה שהשתמשה בזה, זה היה בעל צפון, לכן כתוב שמול מול זה, מול... מול פי החירות, כשהיו עוברים את פי החירות, היה שם את העבודה זרה, וזו היה העבודה זרה האחרונה שהקדוש ברוך הוא השאיר, גם כדי לטות את פרו. כביכול, הוא איתה את פרו, עם זה אני לא יכול להתמודד. הם ראו את זה ככוח הכי גדול, את הבחינה הזאת. ומה זה היה העבודה של בעל צפון? היה שם, יש תיאור במדרש, יש תיאור איך זה היה בנוי, והיה איזה דמות של כלב. זה קליפת הכלב, והמצרים היו חכמים כאלה שידעו איך להמשיך את העמים, בפרט מי שהיה תחתיהם, ידעו להמשיך אותו ולסגור אותו, לקשור אותו בתוך התאוות של העולם הזה בכלל, ובפרט בכוח של התאווה הידועה, וזה נקרא קשירה. זה כוחות של כישוף ותומה, הם ידעו לקשור אותם, ואי אפשר, הבן אדם לא יכול להתנתק מזה. וזה מה שכתוב במדרש, שעבד לא ברח מעולם ממצרים, כי היה מגיע לגבול של מצרים, מה היה שומע? נביחות של כלבים, היה נבעל וחוזר בחזרה למצרים. מה זה הנביחות של הכלבים? מה הכוונה? ברגע שהוא רוצה להשתחרר מהתרבות של המצרים, מכל המציאות שהייתה שם, הוא היה מגיע לגבול, הוא יכול להשתחרר, לא היה שם שומר, הוא יכול לצאת. הוא היה מתחיל לשמוע בלב נביחות, קולות, זה הרגשות בתוך הלב, אם תצא, לאן תצא? אולי התנאים שלך הם לא הכי טובים, אבל לא תשיג בחוץ את התאוות האלה. אין לך את החוויית חיים הזאת שיש לך פה במצרים, אין לך את זה בחוץ. מה זה היה עושה? היו נבלים וחוזרים בחזרה למצרים. לא מפחד שיעשו להם משהו, מפחד שבחוץ לא יהיה שום חיות. אין לי ממה לחיות. זה למעשה כוחות של השתמשות גם בעבודה זרה וגם בכישוף ביחד. וזה הייתה הקשירה. שפרעו, הסברה של פרעה וממילא של כל הגויים, אין מציאות שעם ישראל, שיהודי יכול להשתחרר מהמקום הזה. למה הם חושבים ככה? מדוע הם חושבים ככה? מכיוון שהם באמת לא יכולים להשתחרר. גוי באמת לא יכול להשתחרר מהמקום הזה. בשבילו זה חוויית החיים. זה בעצם הגן עדן. לכן, מה שאנחנו נלחמים כל החיים, למה גוי לא יכול להבין יהודי? מה שאנחנו נלחמים כל החיים, בתאוות, במידות, אנחנו נלחמים כל החיים, אצל המוסלמים זה הגן עדן שלהם. איזה פער. מה שהכי רע אצלנו, זה התכלית שלהם. בגלל שהם נמצאים במקום הזה, הם לא יכולים להשתחרר מזה. זה יהודי, ברור השם, כל החיים צועק, לא להתקרב לגן עדן של המוסלמים. הם מתפלים כל החיים שהם יזכו אחרי 120 שנה להגיע לשם. זה כמה הגוי והיהודי כל כך הפוכים במציאות שלהם. לכן גוי לא מאמין שיהודי יכול להשתחרר משם. וזה היה עומק ההטייה שהקדוש ברוך הוא איתה את עם ישראל, את פרעה, שאיתה את עם ישראל, ואמר, אתה... הרי הקדוש ברוך הוא יודע שפרעה שלח אחרי משקיפים שיגידו לו כל תנועה של עם ישראל. הם אמרו לו, הם עברו את פי החירות, הם חזרו בחזרה. מה הבין מזה פרעה? הם קשורים, הם לא יכולים לצאת ממצרים. הנה, התרבות המצרית, התאוות של מצרים, קשרה אותם, הם לא יכולים להשתחרר. כי גוי לא מבין את המקום של יהודי. הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, שפעם רובי הלך לבקר חבר גוי שלו, ואז הוא ראה אותו מתרחץ בבריכה של מי ורדים עם פרוצות. אז הגוי שואל את רובה, הוא שואל אותו, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם כאלה תענוגים? אז רובה אמר לו, כן, הוא יכול לתת לנו כאלה תענוגים, אבל, אז אמר, אז מה ההבדל? הוא אמר, שלכם נפסקים, שלנו לא נפסקים. אז אמר, למה שלנו גם לא נפסקים? אז אמר לו, לכם יש מורה מלכות. אז הוא אמר, הנה, אני, אין לי מורה מלכות. איך שהוא אמר את זה, דפקו לו בדלת, שליחים של המלך, ואמרו לו שהמלך קורא לו. אז שהוא התלבש ללכת אליו, אז הוא אמר לרובה, מי שמסתכל עליכם בעין הרע, תיפקע עינו. איך שהוא אמר את זה, נפקע עינו של אותו גוי. כלומר, הוא הסתכל בעין הרע, הוא לא הסתכל בעין טובה. אז שואלים שם שאלה, הראשונים שואלים שאלה, רובי אומר, מה הוא אומר לאותו גוי? הוא אומר לאותו גוי,
הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו כאלה תענוגים, אבל הם לא נפסקים. זה התשובה האמיתית, להגיד לגוי. זה באמת, על זה אנחנו צריכים את התענוגים האלה, הרי הקדוש ברוך הוא מכין לנו פי עשר ממה שהגוי הזה יודע בכלל, מבין. למה רובי לא אמר לו את התשובה האמיתית? הראשונים כותבים, רובי ידע, אין עם מי לדבר, אי אפשר בכלל להסביר לו מושגים כאלה. גוי לא יכול להבין מה זה עולמות רוחניים, תענוג רוחני. זה רק יהודי יכול להבין את הנקודה הזאת. לכן, פרעו, כל הסברה של פרעו זה שעם ישראל לא יכול להשתמש, אני קשרתי אותם. לצייל לדעת, התורה היא נצחית. וכל מה שיש בעולם, יש בפרט. גם את העולם, וגם את העולם נתן בליבם. שלמה המלך אומר בקהלת, גם את העולם נתן בליבם. זאת אומרת, מזה נלמד גם על הוויכוחים שיש בתוכנו. כי גם אנחנו, ואם ישאלו אותנו רעיונית, שכלית, אתה מאמין שאתה יכול לצאת מדמיונות העולם הזה, מה אנחנו נגיד? ודאי שכן, מה זה? כל האמונה שלנו, כל התורה. אבל צריך לדעת, יש פרעה קטן בתוך הלב. והבעיה של הפרעה הזה, שבתוך הלב, שלא תמיד אנחנו מבחינים בו. כל הקושי של בירור היצר הרע, רבנו אומר, היצר הרע יונק מההסתרה. מאיזה הסתרה הוא יונק? מה הכוונה הוא יונק מההסתרה? באמת יש כמה פירושים. באמת יש כמה פירושים שהוא יונק מההסתרה. הפירוש הרגיל זה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פניו מאיתנו, אז יש לו כוח בכלל להתעסק איתנו, ליצר הרע. ובשעת הגילוי, גילוי פנים, מי יחליף את הזה? אדם לא ירצה בכלל, לא יוכל להתחבר עם העולם הזה. ברגע שיש גילוי פנים מצד הקדוש ברוך הוא, אדם לא מסוגל בכלל לעסוק בענייני העולם הזה. זה פירוש אחד שהיצר הרע יונק מההסתרה. יש פירוש נוסף, כל הכוח שלו כנגדנו, והכוח של היצר הרע כנגדנו זה שאנחנו לא מזהים אותו בתוכנו. כי ברגע שאדם מזהה את היצר הרע בתוכו, צריך לדעת, 50% מהעבודה הוא כבר עשה. היצר הרע משתדל מאוד כל הזמן להסתתר בתוכנו, שלא נבחין בעצם שהוא פורע. לכן, יש פרעה קטן בתוכנו. והפרעה הזה, יש יצר הרע בהתגליה. ויש יצרה בהתקסיה. היצרה בהתקסיה, מה ההבדל בין זה בהתגליה וזה בהתקסיה? זה בהתגליה מדבר איתנו בצורה ברורה. הוא אומר, תכעס, תלך למקומות מסוימים, תרצה תאוות מסוימות. זה לא קל, אבל לפחות אנחנו מכירים את זה. הבעיה זה היצרה שבהתקסיה. והיצרה שבהתקסיה בנקודה הזאת של פרעה, הוא מחליש אותנו, והוא מכביד מאוד על ליבנו שלא נאמין. שאנחנו באמת יכולים לצאת מכל התאוות של העולם הזה, מכל המידות המקולקלות של העולם הזה, הוא מאוד מכביד על ליבנו בנקודה הזאת, בלי לשים לב, אין לנו אמונה בעצמנו. יש לנו כבדות הלב שאנחנו לא מאמינים שבאמת אנחנו יכולים לצאת מכל זה. יש, בפשטות, ברוך השם, די זכינו קצת להתקרב לרבי נחמן ברסלב, היינו בראש השנה, אנחנו מאמינים ברבי נחמן בברסלב, סך הכל אנחנו מאמינים, אבל השאלה עד כמה? שאלה, כי אחרי הכל, אני לא יודע אם כל דבר שרבי נחמן ברסלב אמר זה בדיוק מדויק. אחד הדיבורים, אולי אפילו הדיבור הכי קשה של רבנו, זה שהוא אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. רבנו היה הבית לרעיבר, לא היה לו חיזוי בעי אלמה. למי הוא מדבר? לדור של תשפ"ב, שיש פה את כל הסטרחה של העולם, מכל הכיוונים, מכל ההתקפות, כל התאוות, כל השיגונות של העולם. אתה אומר שאתה יכול לקחת אחד כמוני ולעשות אותי כמוך ממש? באמת, אנחנו לא מאמינים בזה. צריך לדעת, אדם צריך לעשות הרבה התבודדות והרבה שוב הדעת בורא. פה אני חושב שרבי נחמן מברסלב קצת הפריז על הדיבור שלו. אחד הדברים הכי קשים, ולמה? כי אנחנו לא מאמינים בעצמנו. אנחנו לא מאמינים בעצמנו שבאמת אנחנו יכולים להשיג, באמת להיות צדיקים וקדושים וטהורים ולהגיע לכל זה. למה אנחנו לא מאמינים בעצמנו? זה פרעה הפנימי שיושב בתוכנו, עכשיו אנחנו בדיוק על פי החירות. הוא קשר אותנו, ומה הקשירה שלו? הוא אומר מה? הוא
הדיבורים, הוא פשוט מדבר איתי הרבה, אז לכן אני יכול להעביר לכם קצת מהשיחות הרבות שהוא מנהל איתי. הוא אומר, תגיד, מה אתה מאמין? אתה יכול לחיות בלי חיות של העולם הזה? אתה רוצה להגיד, אתה יכול לשמוע את העיניים בשלמות, את המחשבה בשלמות, זה נראה לך הגיוני, בפרט אחד כמוך. אז באמת כל הטענות האלה, זה החולשה שהוא מחליש אותנו בפי החירות. בנקודה הזאת שהוא מחליש אותנו, זה החולשה שאנחנו מקבלים. ובאמת, הרי, אם אנחנו מסתכלים על עצמנו, וכל אחד, כמה שהוא עבר, מה שהוא עבר, הוא אומר, תראה, מה זאת אומרת לצאת מ... באמת להיות צדיק אמיתית, להיות צדיק שלם, זה שייך לי? תראה, הרבה פעמים בחיים היה לי התעוררות, ורציתי את זה, והסתדלתי, התפללתי על זה, ניסיתי. אבל תשמע, זה לא נראה לי מציאותי. בסדר, ברוך השם, אני שומר שבת, אני מתפלל שחרית, מניח תפילין, רבנו תם גם, לומד שולחן ערוך, ברוך השם. אבל מה אתה מדבר? על להיות בכלל כזה כמו רבי נחמן מברסלב, כמו רבי שמעון בר יוחאי. אם נתבונן בתוכנו, אנחנו לא מאמינים בזה. למה? בגלל פרעה אנחנו לא מאמינים בזה, כי גם ראינו, חווינו בתוכנו כישלונות. זאת אומרת, לא, ניסינו, לא, אנחנו רואים, אנחנו לא מגיעים למקום הזה. צריך לדעת שהניסיון פה זה שכל הכישלונות שחווינו זה כדי שנוכח לקדוש ברוך הוא, אנחנו כן מאמינים. זה לא, הצלחה וכישלון, עלייה וירידה, זה לא בידיים שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מעלה אותנו. הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מוריד אותנו. הוא רוצה לתת לנו גדלות המוחין, הוא נותן לנו. הוא רוצה לתת לנו קטנות המוחין, הוא נותן לנו. הנקודה זה שנאמין בלב באמת שאנחנו יכולים להיות צדיקים הכי גדולים. לא מתוך הניסיון שיש לי איזה ראייה, קבלה. היה לפחות חודש הייתי איזה צדיק גמור. שנייה אחת לא היינו צדיקים גמורים בעולם הזה. וגם אם היה לנו, נראה לנו כמה שניות שאנחנו צדיקים, היו נותנים לנו מיד סתירה ומראים לנו איפה אנחנו בדיוק נמצאים. וגם זה מלא בנגיעות. וגם זה מלא בנגיעות. אמרנו לא. רק בשביל שישמעו אותי גם בעל. אז הנקודה הזאת היא, צריך באמת, איך יכול להיות שאנחנו יכולים, שהוא אמר, איך אפשר להסביר את הדיבור הזה של רבנו? אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. את הדור שלנו, כל אחד עם מה שהוא עבר, מה שהוא חווה, ולא רק מה שהוא חווה, גם מה שהוא חווה עכשיו. איך רבנו יכול לעשות אותנו כמוני ממש? פה יש נקודה מאוד מאוד עמוקה בנקודה הזאת. אנחנו צריכים לדעת, המקום הרוחני של כל אחד מאיתנו זה הדבר הכי לא טבעי בעולם. עצם העובדה בכלל שבדור הזה בכלל אנחנו עוד אנחנו בכלל חושבים על הקדוש ברוך הוא, רוצים להתקרב אליו, זה לגמרי לא טבעי. אם נלך לשור, למקור של החזרה בתשובה, התהליכים, הרגעים הראשונים של החזרה בתשובה, שכל אחד יחשוב וינסה לראות אם הוא יודע למה הוא חזר בתשובה. אני רוצה להגיד לך, דיברתי עם הרבה אנשים, אף אחד לא יודע למה הוא חזר בתשובה. זה פשוט, הקדוש ברוך הוא עשה לנו תרגיל. אדם היה בכלל במחשבות שלו, ברצונות שלו, בשאיפות שלו ובמעשים שלו, במסלולים הכי רחוקים בכלל מצד הקדושה. בתוך המסלולים האלה, באמצע הדרך, בלי לשים לב. זה ממש כפייה דתית, לא שמנו לב בכלל. הקדוש ברוך הוא עשה שינוי מסלול בווייז, פתאום האדם מוצא את עצמו בכלל במסלול אחר, ואחרי איזה כמה ימים פתאום הוא מוצא את עצמו במקום אחר לגמרי. לפני 3-4 שנים בגלל של היהודי בירושלים, הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע בכלל, הייתי איפה שהייתי, עשיתי מה שעשיתי, יום אחד אני פתאום מרגיש בלב, אני חייב ללכת לישיבה בירושלים. הלכתי, התחלתי לישיבה, לומד, בישיבה של הרב אלבז, לומד שם, מתעורר, אומר, אחרי 7-8 חודשים שאני בישיבה, יום אחד אני קם בבוקר, אני מסתכל במראה, אני רואה מישהו עם פאות, עם זקן קצת, עם... אבל מי זה? איך הגעתי לפה בכלל? איך הגעתי למצב הזה? זה הדבר הזה. זה... באמת איך זה קורה? באמת, הרי כל הדור שלנו עובר את הבחינה הזאת. כל אחד בבחינה הפרטית שלו. אז איך זה באמת קורה? הקדוש ברוך הוא שולח... כתוב בספרי המקובלים, זה ניצוצות או טיפות של אור גנוז לתוך הלב. ברגע שיהודי מקבל את הניצוצות האלה,
הוא לא צריך עכשיו שיסבירו לו, שיוכיחו לו, שיראו לו. הוא פשוט רץ לחפש את הקדוש ברוך הוא, לא אכפת לו כלום. הנשמה כל כך חובה את האמת באותו רגע, שזה זה מעל כלי המוחין, זה מעל החוכמה והמחשבה. זה נקרא מדרגת הכתר, זה כיסופים כאלה, בן אדם עוזב את הכל, רץ פשוט לחפש את הקדוש ברוך הוא. סיפר לי לפני כמה חודשים, בחור מתל אביב, בלגניס קצת, אומר, הוא קיבל איזה טיפה של האור הגנוז. אז זה סיפור שהיה לפני כמה חודשים. והוא בכלל, איפה הוא מסתובב, בכלל במסיבות כאלה דברים. הוא אומר, פתאום קיבלתי את זה, הלך ב-4 בבוקר, הוא לא יודע מה לעשות, הוא חייב עכשיו להתפלל, הוא חייב להניח תפילין, הוא חייב שמישהו, שהוא לא יודע גם איך להתפלל. הוא הלך ליד איזה בית כנסת, שם בתל אביב, והוא הכיר שם מישהו, ב-4 בבוקר הוא מתחיל לצעוק לו. הוא מתחיל ליצור לו את השם שלו, ועכשיו מה הוא רוצה? הוא מישהו דתי, שיפתח את החלון, שיכניס אותו הביתה ויתחיל ללמד אותו עכשיו, שיניח לו תפילין ויתחיל לראות לו את סדר התפילה. עשיית את השמי, שהוא באמת פתח לו את החלון, הוא אומר לו, אתה חייב להכניס אותי. הוא נכנס, הוא אומר לו, קח אותי עכשיו לבית כנסת, אני חייב להתפלל שחרית ותראה לי איך מניחים תפילין, איך להתפלל. עכשיו מה קרה? זה נראה בעיה נפשית, אולי צריך להפנות אותו לאברבנאל, את הבחור הזה. המזל שזה שפתר לו את ה... אתה יודע, קצת הבין את המצב שלו. הוא אומר, עמד, הניח תפילין, תחיל להתפלל בכזה השתוקקות. מאיפה זה בא? זה הטיפות של האור הגנוז. הכוונה, מה שאנחנו רוצים להגיד, אנחנו לא בכלל צריכים לחשוב על עצמנו. זה לא הכוחות שלנו, זה לא היכולות שלנו. מה שמראים לנו מניעות זה לראות אם אנחנו מתייאשים או לא מתייאשים, כדי לעבוד שלא נתייאש. אבל אנחנו צריכים להתפלל, לקוות ולחכות. הציפייה שלנו זה שהקדוש ברוך הוא יעשה אותנו כמו רבי נחמן. הצדיק אמר שהוא יודע את הנתיבים, את התיקונים, את הדרכים הרוחניות, אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. אני יכול לפתוח לכם את הצינורות של האור הגנוז. זה מה שרבנו התכוון. ברגע שאנחנו נקבל את האור הגנוז, אנחנו בשנייה אחת רבי נחמן. זה לא זה. אבל הניסיון שלנו זה לעמוד בתוך ההסתרה, כמו שאמרנו קודם, ולקיים, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הרי נתמריך השמינית כולך. להשמיע את הקולות של הגעגועים לקדוש ברוך הוא, וזה יפתח לנו את סתר המדרגה. אז האדם ברגע אחד יכול לה... באופן כללי, בכללות, יש שתי מדרגות, באופן כללי, יש שתי מהלכים בעבודת השם. יש מהלך שנקרא עבד ועובד. עבד ועובד זאת הבחינה. הכוונה שהתורה מצווה עלינו, מורה לנו, ומדריכה אותנו מה אנחנו צריכים לעשות. לקום בבוקר, צריך להניח תפילי, להתפלל שחרית, להגיד קריאת שמע, צריך להיות פרוטה על הצדקה, מגיע שבת, צריך לשמור את השבת. זה מערכת הוראות שלמה. לקיים את ההלכות האלה, לקיים את המצוות, זה עבודה. אז זה לא הטבע שלנו. אם יש, אתמול בלילה, היה לי תרבות להתפלל במניין 6:30. שמתי את השעון ל-6. שצלצל השעון ב-6, מה אמרתי? 7:30, יש מניין ב-7:30. מיד, מה, זה זמן קריאת שמע, לא צריך להיות לחוצים, מה קרה, והעולם מתמוטט. אפשר לישון עוד שעה, לקום, גם יהיה לי יותר יישוב הדעת, התפילה תתנהל יותר טוב. שמים, מסובבים את השעון ל-7, ונרדמים עד 7, בלי שאין שום בעיה. השעון מצלצל ב-7, ואז בא נזכרים ב-7, שגם ב-8:30 יש מניין. ולא צריך להיות זה, לא צריך להיות קיצוני ופנאט. לקיים כל דבר בתורה, יש מניעות, זה קושי. לקיים את זה, זה עבודה. זה בחינת עובד או עבד, שהוא מקבל לעצמו עול עבודה. זה בחינה אחת. יש בחינה שהאדם רוצה דברים, גם מגלים לו, מעוררים את הלב של האדם לרצות דברים, והאדם מנסה להשיג את הדברים שהוא רוצה, ובשלב מסוים הוא רואה שבשום פנים ואופן הוא לא יכול. לא נותנים לו את הדבר הזה. עד שהוא מגיע לשלב שהוא רואה ממש קיר, והוא טיפס עם האצבעות כמה סנטיפטר ונפל כמה פעמים, עד שהוא מבין זה קיר חלק, אי אפשר לטפס על הקיר הזה. הוא לא יכול לעבור את הקיר הזה, אבל הוא רוצה. הוא רוצה לעבור את הקיר הזה, רק הוא לא יכול. ואז לכאורה, מצד השכל הפשוט שלנו, מה אנחנו אמורים להרגיש במקום כזה? תסכול. מה? תסכול. תסכול ויאוש. טוב, אז אי אפשר. בסדר, אז כנראה, בסדר, יש לי רצון. רבי נחמן אמר שזה טוב שיש רצון, אבל כנראה שפה זה מסתיים. אבל באמת, יש עבודה גדולה מאוד במקום הזה.
במקום שאדם לא יכול, שאדם לא יכול, יש עבודה גדולה. איזה עבודה? עבודה שנקראת עבודה של בן. איפה שאתה יכול לעשות, אתה עבד, עובד השם. איפה שאתה לא יכול, אתה בן. מה זה בן? בן בא לבקש מאבא שלו, וזה, צריך לדעת שכל מציאות הבריאה, כל הכוחות, התכונות, הקשרים, ההרגשות, הכל זה בחינות רוחניות שיורדות לעולם הזה. יש בבחינת בן כלפי אבא, וכאן קרה במצב נורמלי, כן? יש קצת מצבים אחרים, אבל במצב נורמלי. מה בן מרגיש כלפי אבא? בעומק הנשמה, הבן מרגיש כלפי ההורים שלו את הביטחון הכי גדול שיש בעולם. מדוע? ברגע שהוא בא לעולם, ברגע שהבן בא לעולם, בעצם כל החיים הם דאגו לו. כל הזמן הם דאגו לו. בלי שאנחנו מודעים לזה, זה יצר אצלנו מציאות פנימית מאוד מאוד חזקה של ביטחון. יש מישהו שדואג לי. באמת, כתוב בספרים הקדושים, שהעבודה של האדם במשך החיים, כשהוא קבל יותר דעת, זה להעלות את האבא והאימא לבחינת האבא ואימא באצילות, שזה בעצם הכל, שזה הכל הקדוש ברוך הוא. אבל החוויה, כלומר, כשאדם חווה בעולם הזה את הביטחון הזה שהאבא והאימא שלו דואגים לו, זה יוצר בתוכנו נקודה פנימית של התחברות עם הקדוש ברוך הוא, שלא יכולה להיות אם לא היה את המציאות הזאת. את הביטחון ואת הסמיכות, את הסמיכות דעת. לכן, כמו שילד בעולם, כמו שילד בן 3-4, רוצה משהו, שהוא בא לבקש את זה מאבא שלו. אתם יודעים, ניסיתם פעם לשאול מה הילד חושב באותו רגע, שהוא מבקש, מה הוא רוצה עכשיו סוכריה. מגיע לו. מה זאת אומרת מגיע לו? חייבים לתת לו. האבא נברא בשביל לתת לי את הסוכריה הזאת. אם אבא לא ייתן לי את הסוכריה הזאת, הוא מפר את האיזון בבריאה. מה זאת אומרת שהוא לא ייתן לי את הדבר הזה? בשביל מה נבראת? רק בשביל כל התעוררות שאני רוצה, אתה חייב לתת לי את זה. ואם במקרה האבא עושה פנים קשוחות, הולכים לאמא. אבל זה לא יכול להיות. או האבא או האמא חייבים לתת לי את הסוכריה. ברגע שהוא אומר, אני רוצה סוכריה, הוא קודם כל, הילד מבין שהוא חייב לקבל את הסוכריה. זה פיקוח נפש מבחינתו. ומי חייב לתת לו? זה האבא והאמא שלא חייב לתת לו. באמת, אם נתבונן בעומק הדבר, זה דבר נפלא מאוד. הביטחון הזה שאנחנו מקבלים, שיש לנו מי שדואג לנו, בשלב מסוים של החיים, זה העניין של גדלות הדעת, זה נקרא גדלות הדעת. בשלב מסוים של החיים, אנחנו צריכים להעלות את כל זה אל הקדוש ברוך הוא, ולהבין, הוא זה שנותן לנו, הוא זה שדואג לנו. נכון, שליחים יש לה מקום, ואנחנו חייבים הכרת הטוב כלפיהם, יש לנו אפילו מצוות של הכרת הטוב כלפיהם, ודאי, לא מזלזלים בזה, לא מבטלים אותם. אבל הדעת השלמה והאמיתית זה להעלות את כל המציאות הזאת לפתוח בו. מהבחינה של ילד בן 3, איך שהוא מתנה, איך שהוא רואה את האבא, משם נלמד קשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מתי הקשר הזה בא לידי ביטוי? מתי צריך בעצם לפעול איתו? במקום שאנחנו לא יכולים. במקום שאדם רואה שהמציאות יותר חזקה ממנו, והוא רוצה את הדבר הזה, וזה דבר טוב. הוא רוצה להיות צדיק, הוא רוצה להיות קדוש, הוא רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. זה דבר אמיתי וטוב שאדם רוצה את זה. אבל יש, בתוך זה, יש דבר, בחינות שאנחנו לא יכולים לעשות. זה מעל הכוחות שלנו. ושם צריך ללכת מבחינת בעבד, בחינת עובד, לבחינת בן. ולהיות עקשן עם הקדוש ברוך הוא. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני הבן שלך, אתה יודע למה אני רוצה להיות קרוב אליך? להגיד, להסביר, למה אנחנו רוצים להיות קרובים אליו? כי ככה הוא ברא אותנו, חלק ממנו. מה זאת אומרת? אנחנו הבנים שלך. בנים רוצים להיות קרובים לאבא שלהם. ולכן אנחנו רוצים להיות קרובים אליך. ולטעון את הטענה הזאת, זה חזק מאוד הנקודה הזאת. במקום שאנחנו מרגישים שאין לנו זכות, במקום שאנחנו מרגישים שאנחנו לא ראויים, או שאין לנו כוחות לפעול, שם האדם צריך לדעת, כן יש עבודה. זה לא שאין עבודה, יש שם עבודה ועבודה גדולה מאוד. תהיה בן של הקדוש ברוך הוא. ותגיד לו, אני רוצה להיות צדיק כמו רבי נחמן מברסלב, כמו רבי שמעון בר יוחאי, וכל אחד יכול להוסיף רשימה זה. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כן, אני רוצה את זה. הוא ישמע כל עוד בפנים, מה, למה אתה רוצה את זה? מגיע לך? לא, אני לא בא מצד שמגיע לי. אני, מה שאני יכול לעשות, אני אעשה. אבל מה שאני לא יכול לעשות, תן לי את זה במתנה. במתנת חינם. ככה בראת אותי, בנקודה הזאת. וזה, בזה אדם עולה מעל סדר ההנהגה.
זה עולה למקום מאוד גבוה, זה ממשיך רחמים מאוד מאוד גדולים, הנקודה הזאת היא שאדם איזה שהוא בן. על פי היסוד הזה, יש שאלה ידועה, אור החיים הקדוש מביא את השאלה הזאת, אבל עוד מביאים את זה, עוד מפרשים. בשעה שעם ישראל היה על ים סוף, והיה כל הכתוב שהיה מידת הדין קשה, יש לשון במדרש, לא הייתה שעה קשה לעם היוצא ממצרים כאותה שעה על ים סוף. כי מידת הדין כתרגה לעם ישראל, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. ואז, שמשה רבנו ראה את הפחד שנפל על עם ישראל, וראה את הכתרוג של מידת הדין, מה הוא עשה? מה הצדיק יעשה במצב כזה? ודאי שהוא יעמוד בתפילה. ואז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? ודבר השם אל משה, מה תצעק אליי? לא זמן של תפילה, דבר אל בני ישראל וישאו. אור החיים הקדוש אומר, זה לא זמן של תפילה, זה הזמן של תפילה. בזוהר הקדוש כתוב, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? לא בי תלוי הדבר, אלא בעתיקה תליה מילתא. זה לא מבין, זה לא מובן. מה זאת אומרת, לא בי תלוי הדבר בעתיקה? מה זה, יש הבדל בין הקדוש ברוך הוא לבין עתיקה? מה הפירוש של הלשון של הזוהר הקדוש? אומר, אור החיים הקדוש לא... הוא כותב את זה על הזוהר. הוא כותב את זה כפירוש בפני עצמו. הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מה תצעק אליי? זה לא זמן של תפילה. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, תדע לך, גם אתה בתפילות שלך לא יכול לבטל את מידת הדין ואת הכתרוג על עם ישראל. אפילו משה רבנו, צדיק האמת, לא יכול לבטל עכשיו את הכתרוג. אז מה כן? דבר אל בני ישראל וישאו. הוא מיד אמר לו, אתה לא יכול, ומה העצה? דבר אל בני ישראל וישאו. מה זה דבר אל בני ישראל וישאו? תגיד להם שיכנסו לתוך הים, ויאמינו בי שאני אעשה להם ניסים גם כשהם לא רואים. שלא יתלו עכשיו בזכות, אלא יתלו, במה הם יתלו? במה שאנחנו אומרים כל בוקר. אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו תורתו. ואחר כך הוא אמר להם, והייתם לי עם סגולה, באהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, בזה תונים את זה. לא בזכויות שלנו. לא שמגיע, לא מגיע לנו. אבל אני לא מבקש מצד שמגיע לי. אני מבקש מצד שאתה אוהב אותי אהבה שהיא לא תלויה בדבר. מה הכוונה אהבה שלא תלויה בדבר? היא לא תלויה בזה שאני צדיק. גם כשאני לא צדיק הוא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו גם שאנחנו לא צדיקים. הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, אמר לו, תדע לך, כשאתה מתפלל, אתה הולך בסדר העבודה. אתה מנסה להמתיק את הבתי דין למעלה. עכשיו, גם אתה לא יכול לבטל את זה. יש פה כתרוג יותר גבוה מהיכולת שלך. אז מה תגיד לבני ישראל? תגיד להם שיסו לתוך הים, והתחזקו באמונה וביטחון, שאני אעשה להם ניסים גם כשהם לא רואים, והבחינה שהם לא רואים, זה נקרא בחינת בן. ואז על ידי בחינת בן, גם אם הם לא רואים, אני אעשה להם ניסים. זאת אומרת שברגע שיש התערות הדלטטה מצידנו, שאנחנו מתעוררים להסתכל ולהתבונן בנקודה של הבן, אז הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים במקום שאנחנו לא רואים לעשות ניסים. ובאמת, אור החיים הקדוש אומר את זה כפירוש בפני עצמו. אבל זה הפירוש גם מה שכתוב בזוהר הקדוש. שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לא בי תלוי הדבר, בעתיקה תליה מילתא, מה זה בי ובעתיקה? הקדוש ברוך הוא אחד, אחד יחיד ומיוחד, חס ושלום לעשות פירודים. מה זה הפירודים? הכוונה זה מדרגות שונות בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. בי זה ההנהגה הרגילה של העולם, זה נקרא הנהגת התפארת, הזיר אנפין. זה אם יש זכויות, אדם מקבל, אם יש חובות, יש כתרוג, לא מקבל. בהנהגה זה נקרא הנהגת התא, זה הזיר אנפין, שם זה הולך הכל לפי הזכויות. אבל לפעמים מותר לנו לעלות למקום יותר גבוה, לעלות למקום יותר גבוה בהסתכלות שלנו, ואנחנו עולים למקום שנקרא עתיקה. בעתיקה אנחנו לא עובדים את הקדוש ברוך הוא. בעתיקה אנחנו נקראים בנים אתם לשם אלוקיכם. ויש עבודה שלנו, שאנחנו סומכים עליו, שהוא יעשה לנו את הניסים, ויעשה לנו את כל מה שאנחנו צריכים, לא מצד הזכויות שלנו, מצד האהבה שלנו. זה יתגלה למעשה על ים סוף. המדרגה הזאת של לא ביטה לא ידעו, בעתיקה תליה מילתא, זה הבחינה הזאת התגלדה בים סוף. מתי אנחנו מותר לנו להשתמש בזה, ולפעול בזה? במקום, כל עוד האדם יכול לעשות משהו, הכוונה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אם זה מבחינת סור מרע, אם זה מבחינת עשה טוב, חייבים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אם אדם לא יכול להגיד,
אני הולך ברחוב איך שאני רוצה, ואני הבן שלך תסתדר עם זה. לא, תקבל סתירה בפנים, זה בן שמקבל בקות עכשיו, דבר הזה. קודם כל תעשה את ההשתדלות שלך. קודם כל תהיה בבחינת עובד, בבחינת עובד השם. אבל במקום שאתה רואה שאתה לא יכול להיות עובד, כי זה יותר מדי קשה, שמה מותר לנו, ואנחנו צריכים לעלות לבחינת בן. ובחינת... אחד הדברים המצויים אצלנו זה שברוך השם, כולנו רוצים להיות זה, להיות רבי שמעון בר יוחאי, להיות רבי נחמן ברסלב, זה רק לקרוא, השבוע מישהו הראה לי מאמר בזוהר, כמה הקדוש ברוך הוא מדבר, איזה דיבורים הקדוש ברוך הוא מדבר לרבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר לו, אנחנו מחכים לרגע שתעלה למעלה, יהיה כאלה ייחודים, כאלה פעולות רוחניות, כל העולמות ישפיעו ברגע שתעלה למעלה. רק רואים את זה, זה פלא פלאים, הקדוש ברוך הוא אומר את זה לרבי שמעון בר יוחאי. היה במדרגה כזאת, כתוב בזוהר, שהיה לו תלמיד, הוא היה מהאידרא זוטא, חלק מהתלמידים באידרא רבא הוא גילה סודות, אז הם נפטרו מרוב האור. היה כזה גילוי אור, אז חלק מהתלמידים נפטרו. אלה שנשארו, זה היו גדולים, אחד מהם זה היה רבי יצחק. אז רבי יצחק, יום אחד, מלאך המוות בא לקחת אותו. אבל רבי שמעון אמר לו, אתה לא נכנס לפה לבית. אמר לו מלאך המוות, אתה לא נכנס לבית. אמר רבי יצחק, תשב, בוא נלמד תורה. ואז הוא התחיל לשאול אותו שאלות, לראות אם יש לו רשות. זה. הוא ראה שיש לו רשות, הוא אמר למלאך המוות, אני מבקש ממך, תחזור מיד, אסור לך להיכנס לפה. מי לא היה רוצה להיות בבחינה שגוזר גזרות על המלאכים, עד כאן אתה מתקרב מפה, אין לך רשות להיכנס לבית. אמר לרבי לזר, הבן שלו, אמר לו, תשב על הפתח של הדלת, ואל תדבר איתו אף מילה. הוא יפנה לך, אל תדבר איתו אף מילה. עם מלאך המוות, הוא אמר, אם הוא ידבר איתך, הוא כבר יבלבל אותך, אל תדבר איתו כלום. אחרי שהוא למד עם רבי יצחק, הם עשו שם שיעור, למדו סודות התורה, הוא יצא, אמר למלאכם, תלך. לא, זה לא המקום שלך פה, רבי יצחק לא הולך מפה. הוא נשאר איתי, אני רוצה שישאר פה ללמוד איתי תורה. באמת הוא נשאר עד הזה, עד היום האחרון. ביום הסיפר, רבי יצחק אחר כך אמר, הוא נרדם. אחרי שכל זה קרה, הוא נרדם רבי יצחק. אז כשהוא התעורר, רבי שמעון שאל אותו, מה ראית? אז הוא אומר, אבא שלי בא אליי. והוא אמר לי שהודיעו בשמיים לי ולעוד כמה צדיקים לצאת לקבל אותך. כבר התכוננו לצאת לקבל אותך, פתאום הודיעו שזה התבטל, רבי שמעון ביטל את זה. אז הוא אמר לו, ומה הייתי בשמיים? הוא אמר, אשריך שאתה במקום הזה, ואתה תכין את החגיגה הגדולה שתהיה כשרבי שמעון יבוא, ואז הוא מתחיל להסביר לו איזה חגיגה הולכת להיות בשמיים כשרבי שמעון יבוא. הוא מסביר לו שם גם בפשט וגם בסודות התורה, הוא מסביר לו את הנקודה הזאת. אז בוודאי שכל יהודי שקורא את זה, רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. למה יגרה חלקנו? ובצדק. זה לא רצון שיגוני, זה רצון אמיתי. זה המקום האמיתי שלנו. מה אומר רבנו? לא נברא אדם, האיש הישראלי אלא כדי שתהיה לו ממשלה על מלאכים. זה הבריאה שלנו. אז הנקודה הזאת, צריך לדעת, שלדעת את זה, לרצות את זה, לחשוף את זה, כמו בן. זאת אומרת, מה ששייך לנו לעשות, אנחנו נעשה, אסור להתבטל. מה שאדם יכול לקום, להתפלל, לעבוד, ללמוד, מה שאדם יכול לעשות, חייב לעשות את זה. אבל ודאי וודאי שזה לא בגדר העבודה שלנו. כל הבחינות האלה, ודאי שזה לא בגדר העבודה שלנו, רק לבקש מבחינת בנים אתם לשם לוקחים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.